חלק אחרון, רביעי, על הר הבית, לאומי, דתי, מוסרי, אלוקי. אלוקי הכוונה דיקוס בשם, רצון השם, מה ריבונו של עולם רוצה? למה ריבונו של עולם רוצה את הר הבית? כי הוא רוצה שיש שם בית. הוא רוצה שכל העולם הזה יהיה בית שלו. ודאי שכל העולם הזה הוא בית שלו. אבל הוא רוצה שזה יהיה בבחירה חופשית. גם אצל עם ישראל, גם אצל הגויים. ובשביל זה צריך מרכז. צריך בית קדושה, ראשון. מסו לי מקדש, בית קדושה. בית שמיועד לקדושה. כל העולם צריך קדושה. קדוש, קדוש, קדוש. ובאהובה לציון. בשמי לאה, ולערה, וכו' וכו'. הר הבית זה ההר של הבית. אתה רוצה לעשות דברים אחרים? יש עוד הרים. ירושלים, הרים סביב לה. זה ההר של הבית. ועשו לי מקדש. ושכנתי בתוכם. כלומר, בית המקדש הוא לא בית מקדש פרטי, הוא בית מקדש כלל ישראל. בתוכם. בתוך כלל ישראל. הקל את העם. יש אנשים בעם ישראל, צדיקים וקדושים וכו' וכו', אשרינו. אבל בית המקדש זה בשביל הכלל. זה לא בשביל הפרט. בית המקדש זה מדרגה של כלל ישראל. אנשים פרטיים, חולים, בית כנסת, וגם לפני שנבנה בית המקדש, היה היתר במות. אדם בונה לו במה, מלא קדושה, מלא טהרה, אפשר לדעת איפה שמואל הנביא, הוא מקריב בממה, שלא פרטי. אבל בית המקדש זה כלל ישראל. וריבונו של עולם, הוא קבע סדרים, דרכים, איך להגיע לבית המקדש. בבית ראשון כאלה, בבית שני כאלה, במשכן במדבר, כאלה, ובבית השלישי, כאלה. זה אותו בית, אבל במצבים אחרים. זה חתונה. שיר השירים, ביום חתונתו, יום שמחת ליבו רש"י, בית המקדש. זה חתונה. יש חתונה יותר מוצלחת, פחות מוצלחת. בית שלישי זה חתונה מוחלטת. פעם בזוג, אליי אתה יכול לעשות לנו חופה וקידושין? כן, בבקשה.
הנה אני רושם. אבל רגע, אנחנו גרושים וחוזרים. אמרתי לו, אני לא עושה, קודם תלכו ליועץ נישואין, שנה. אבל זה אמרת לנו לפני שנה, והלכנו שנה. סליחה, לא הכרתי. אני יכול לדבר עם יועץ נישואין? כן. תגידו ליועץ נישואין שיכול לדבר איתי. כן. אדון יועץ נישואין, הם יכולים להתחתן שוב? תראה, לא אגיד שלא, קיצור הוא פחדן, אבל הוא אמר כן. מזל טוב, בבקשה, חתונה, ומאז הם מאושרים עד הגג. אז למה לא התחתנו ישירות ככה? זה לא תמיד הולך. אז הראשונים, הניסויים הראשונים היו צולעים, השניים היו מעולים. יש בדיחה, שלום הרב, אני מתגרש. או, אני מאוד עצוב. אחרי שבוע, שלום הרב, אני מתחתן. לכן התגרשת. לא. מחזיר גרושתי. אחרי שבוע, כן. חשבתי, בשביל נישואים שניים זה בסדר. אבל פה זה נישואים שלישיים או רביעיים, אחרונים. הם לעולם ולעולמי עולמים. בית ראשון הייתה צליעה, גם בית שני. הרב"ד מביא שכשבנו בית שני, ידעו שהוא יחרב. אז למה בנו? הנביאים אמרו. וגם בית ראשון ידעו. ודאי המשכן ידעו שזה זמני. בגמרא יבמות, סמך ג' בערך, רבי יהודה הנשיא, הבת שלו, היא תרסה עם בחור. טוב, מזל טוב, מזל טוב. אם כן, סיכמנו. אתה הולך ללמוד בישיבה 6 שנים, אחרי 6 שנים אתה מתחתן. בסדר גמור. אני יכול לראות את הבחורה פעם אחת? כן, בבקשה. ראה את הבחורה, אמר, יש לי רעיון. במקום 6 שנים, 3 שנים. טוב, 3 שנים. אני יכול לראות את הבחורה עוד פעם? כן, בבקשה. יש לי רעיון. אולי אתחתן קודם, אחר כך אלך לישיבה. התבייש, שהתאהב ארוסתו. אמר לו רבי יהודה הנשיא, אל תדאג. זה קרה לקדוש ברוך הוא, אותו דבר. הוא אמר, יוצאים ממצרים, באים לארץ ישראל, בונים, כובשים את הארץ, בונים בית המקדש, תביאמו ותתאמו, ברכתך, מכון לשבתך. ראה את עם ישראל, התאהב, אמר, עכשיו בית מקדש, עכשיו משכן. מה זה עכשיו משכן במדבר? זה משכן קרוון, משכן מתקפל וזה. הוא לא יכול לחכות. אז יש מדרגות בבתי המקדש. המקדש שלנו, הוא לא יחרב. המהר"ל מסביר, הרמח"ל מסביר, בספר משכני עליון, את המדרגות, בית ראשון, בית שני, בית שישי, מדרגת החוכמה, מדרגת המלכות, מדרגת הכתר, הוא לא יחרב. בחשבון, כדי שלא יחרב, יש שלבים. שלב ראשון, בניין הארץ. שלב שני, קיבוץ גלויות. שלב שלישי, הקמת המדינה. כותב הרב קוק בסידורו לתריה. אפשר לדעת מתי תקום המדינה? הוא אומר, מה אתה לא יודע? 60 ריבו, כתוב. אין אוכלוסייה פחות מ-60 ריבו.
כשיהיו פה 60 ריבו, זה יהיה. ואכן, במלחמת השחרור, היו פה 60 ריבו. 560 אלף. טוב, קיבלו הנחה, בתור בחור ישיבה, וזה... שרה אחוז הנחה בערך, בסדר, בסדר. אחר כך הוא רוצה... שנמחה את עמלק. אחר כך הוא רוצה, לא יודע, הוא רוצה לפני כן, שהיא תהיה אהבת חינם. הוא גם רוצה שיהיה פה תורה. מה יש בלב בית המקדש? תורה, אהרון. כל הדברים האלה, ריבונו של עולם רוצה לפני החתונה הזאת. אבל הוא רוצה שזה יהיה בכלל. כמובן גם בפרט. ודאי. בכלל ובפרט. רבי חיים מוולוז'ין בספר נפש החיים, שהוא לוחם נגד גדול, נגד משלים ורמזים, פתאום, כשהוא מדבר על בית המקדש, הוא מתחיל לומר, בית המקדש שיש בכל אחד, קודש הקודשים שיש בליבו של כל אחד, ומי שעושה חטא וחושב מחשבות לא טובות, זה כמו כמו טיטוס שהכניס זונה בבית קודשי הקודשים. אבל זה, מה זה צריך להיות? צריך בית מקדש ממש. כן, ודאי, בית מקדש ממש. אבל בית המקדש הממש, הוא צריך קדושה. בית קדושה, קדושה בעם ישראל, וגם קדושה בפנים, בכל אחד ואחד מישראל. הפרט, מתוך קדושת הכלל. אחרת זה לא ילך. וצריך אהבת ישראל. פעם ישב פה עיתונאי, אומר לי, כשיבנה בית המקדש יריבו. מי יהיה כהן גדול, וזה מפלגה, וזה וזה. אמרתי, לא, לא יריבו. אומר, איך אתה יודע? אתה נביא? אני יודע שלא... כי כל זמן שיריבו, לא ייבנה. הוא אומר לי, איך אתה יודע? בגלל שנאת חינם, אהבת חינם. איך אתה יודע? הוא לא מבין. מה אני יכול לעשות? הוא לא מבין. אז הוא אכל מסטיק בזוקה. יש בדיחה, ראיתי בדיחה. אמרתי, תקרא את הבדיחה. רואים אוטובוס דחוס, דוחפים, דוחפים, דוחפים. אחד אומר, בבקשה, תנו לי לעבור, דוחפים, דוחפים. תנו לי לעבור, האוטובוס לא ייסע לפני שתותני לעבור. למה? דוחפים, דוחפים. אני הנהג. הבנת? כל זמן שדוחפים, האוטובוס לא ייסע. הוא הבין. כל אחד צריך לדבר בשפה שהוא מבין. הוא מבין בשפה של בדיחת מסטיק בזוקה. בסדר, העיקר שיבין. אז כל זמן שיריבו, זה לא ייבנה. לא לכן, ולא רק זאת, גם כשייבנה בית המקדש, בית המקדש זה לא הסניף, זה לא הפרוסדור. הרמב״ם מסביר במורה נבוכים ג' מ' ז'. אתה יודע למה יש כל כך הרבה הלכות טומאה בתורה? למה יש הלכות טומאה? מה זה טמא? מה הוא עשה? מה? הוא נגע בלטאה? מה? למה הוא טמא? אומר הרמב״ם, המילה טומאה, יש לה שלושה מובנים. ידוע, הרבה פעמים בלבולים, כי יש למילה כמה מובנים. מובן אחד של טומאה, עבירות, חטאים, זה כולנו מבינים. מובן שני, לכלוך. לכלוך. הקדוש ברוך הוא לא רוצה שיהיה לכלוך. למה אסור לאכול חזיר?
כי הוא מלוכלך. אם יהיה מותר לאכול חזיר, כל המדינה תהיה מלוכלכת, אומר הרמב״ם, כמו הצרפתים. אז כמו אומר צרפתים, הוא מתכוון כל האירופאים. כולם צרפתים. ג' יש טומאה שאין בה שום דבר רע. זה מכשולים לא להיכנס לבית המקדש כל הזמן. אז יש שמונה שרצים, וכל רגע אדם נוגע בשרצים. אז הוא טמא עד הערב. ובלילה אי אפשר להיכנס לבית המקדש. זה לא כתוב בתורה, אבל זה משניות וכו'. אז זה תוקע אותו. ואיש הנידה, וזה תוקע, וזב, ומצורע, וכל הדברים האלו מהרמב״ם. זה לא רע. פעמים אישה, איזה, התורה התמאה. למה אני תמאה? מה עשיתי דבר רע? וזה אותו תהליך ביולוגי. לא, לא תמאה במובן רעה. אומר ספר הכוזרי נגד הכוזרים, נגד הקראים. וגם הרמב״ם מורה נבוכים. תמאה הכוונה מעוכבת מלהיכנס לבית המקדש. ולמה אני מעוכבת להיכנס לבית המקדש בחטאת? הקדוש ברוך הוא לא רוצה שבית המקדש יהיה מקום טיולים. הוא לא רוצה שהכותל יהיה דיסקוטל. הוא לא רוצה שבית המקדש יהיה מקום בילויים. ולכן הוא מכביד ומכביד ומוסיף וטומאת מת. ואוהל וזה, אז זה, צריך לחכות שבעה ימים ולמצוא פרה אדומה וזה. זו המטרה. עיכוב מלהיכנס לבית המקדש. המון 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 עיכובים. אז בית המקדש והר הבית, שזה הר של הבית, הקדוש ברוך הוא מרים עיכובים, אומר הרמב״ם. מורה מקדש, אתה לא בא ככה. סיפרתי, היה גאון אחד, נתן שיעור, נכנס בן אדם, אמר הגאון, כן, שלום. מה אתה רוצה? רציתי לראות את הרב, אין בעיה. עשה כך. ראית אותי, כן, שלום. אמרו, התלמידים, מה, למה הרב הזה? הוא אמר, מה, אני דוב? איך בנבר? אני דוב? שבאים להסתכל עליי? מה זה? רוצה ללמוד, ללמוד, לראות. זה לא לראות, אבל כתוב לראות ולראות. כן, צריך להביא קורבן, וכולו וכולו. הרב טוקצ'ינסקי בספר עיר הקודש במקדש אומר, מי שנכנס להר הבית ולא מביא קורבן, זה אסור, זה ביה ריקנית. לא באים סתם ככה בלי קורבן. כמו לא שלא באים אצל הרב זכריה שטרן, זה היה הרב זכריה שטרן. הוא מהמועטים שמוזכרים ב... בביור הלכה, בסימן שין למד תת אולי או משהו כזה. הוא לא, מה אתה בא לשיעור בסדר, לא בא לראות ולהצטלם. אני יכול להצטלם עם הרב? לא, אתה לא יכול להצטלם. מה אני, איך קוראים לזה? ידוען? כן, מה הוא רוצה לשאול? אבל פרט קדוש מתוך הכלל. נכון. לא, צריך שכולם יהיו קדושים כדי שבית מקדש. וכולם, איך כולם יהיו קדושים? יקנו ספר מסילת ישרים, הוצאת כיס, 10 שקלים. אבל לטפס כל מסילת ישרים, זה לא בכיס, זה הרבה עבודה. יהיו קדושים. לא בגלל בית המקדש נהיה קדושים. עובדה היה עובדה שהיה בית המקדש. וחטאנו ופשענו והרסנו את הכל. אנשים לא הבינו את זה. חשבו שבית המקדש זה קמיה. אמר ירמיהו הנביא, היכל השם, היכל השם, היכל השם. אתם חושבים שזה קמיה? לא נכון. הלך שם, בגבן הינום, איפה שיש עכשיו סינמטק, הביא בקבוק יוצרים, לקח, זרק על הרצפה. אמרו לו, מה זה אמור לא יבטא? זה מה שיקרה לבית המקדש. אמרו, איך אתה מדבר על בית המקדש, מקום קדוש וזה, עשו לו משפט שדה, דנו אותו למוות. יש אמרו לו, לא, אסור להרוג נביא,
יש דין מיוחד לא להרוג נביא. לא אפשר להרוג נביא, זכריה הנביא. זה לא מתרי השר, זה בית ראשון. הרגו אותו בבית המקדש, אפשר להרוג נביא, החליטו להרוג אותו. ברגע האחרון הגיע אחיקם בן שפן וחילץ אותו. כנראה הגיע עם אופנוע, משהו כזה מקביל, מוכו לו. אז זה לא בית המקדש שזה קמיה. על ההפך, צריך קדושה גדולה כדי להיכנס שם. פחד ורעדה נוראה אצל הפרט, אצל הכלל. מתוך הכלל יהיה לפרט. הפרט יהיה טבול בעבירה של הכלל. אז לא לעשות מבית המקדש מקום לתיירים, ולא לעשות מהר הבית מקום לתיירות, זה לא זה בכלל. אתה לא מבין. זה בשביל להתחתן עם הקדוש ברוך הוא. זה לא בשביל, איך הוא, יש אנשים באים לערב, לשבת, פנויים, פנויות, הוא לא בא להתחתן. הוא לא, הוא בא לבלות חינם עם בנות. המארגנים יש להם עין חודרת, מיד מבחינים ולא מקבלים אותו. זה לא בילוי חינם, זה בשביל להתחתן. זה רציני. בעצם הראייה יכולה להביא יראת שמיים? כמו של לראות רע ו... אולי כן, אולי לא, מה זה? רואה את הרע מביאת שמיים. יש בסוף, בפרקי אבות. רבי יוסי בן קיסמא, הלכתי בדרך, פגש אותי בן אדם, צרד אותי, מי אתה, מר אני, זה בעיר גדולה, שחמים וסופרים, בוא לעיר שלנו וניתן לך הרבה מרגליות וכסף וזהב. זאת אומרת, הם נותנים לי כל הכסף שבעולם, אני לא בא, אני רק בא למקום תורה. עד כאן, קושיה. אבל הם עושים רב, אז שילר, יהיה רב שלהם. לא נכון. כתוב בספר אחד שנקרא, שלא זוכר, כבוד חכמים, תלמיד של האדמור ממונקה, שכחתי שמו. הם רצו רב לתפאורה. שכשיש טקס, זה... הרב יושב פה, זה יפה. הוא אומר, לא, מה, בשביל הטקס. אני לא בא, לא רצו אותו כדי שילמד תורה, אלא כזה ייצוגי. מה זה, רב ייצוגי. הוא אומר, זה לא, אני לא בא בשביל זה. זה הפירוש שלו, יש פירושים אחרים. אבל זה מה, מסכנים הרבנים. ברית מילה, תבוא, בר מצווה, תבוא, זה, תבוא, תבוא, תבוא. כל הזמן הוא צריך לבוא ולהיות שם ולהצטלם ושלום ומזל טוב וזה וזה. זה ביטול תורה רבתי. הרב שלמה זלמן מדבר, היא חתונה. נכנס, מזל טוב, יצא, חצי דקה, נגמר. מה זה פה? אחד אומר, הרב יבוא לחתונה שלי. לא תודה. לא, אני רוצה לכבד אותו בשבע ברכות. אחד משבע ברכות. הוא אומר, תראה. זה לא מכבד אותי. יודעים שאני יודע לברך. כשהייתי בן שלוש, אז זה כיבד אותי. כי באו הדוד, אמר, לא, תראה, הוא יודע לברך. לברך. ברוך אתה, שאני אגיד ובוסי לך מן ה... או, זה מכבד. אבל אחרי שלמדתי הרבה מסכתות, אתה מכבד אותי להראות שאני יודע לומר ברכה? לא. זה לא לכבד את הרב. זה לכבד אותי. אז תגיד, לכבד אותך, אני מכבד אותך מאוד. בשביל זה אני לא אסע שעתיים הלוך, שעתיים חזור, שעתיים איחור ושעתיים זה. מה אתה רוצה ממני? אז מה? לא, כי זה יפה, וזה הרב, חזר, באמת. לכן, הרבנים זה לא רבנים ייצוגיים. אפשר שני רבנים בכל עיר. אחד תלמיד חכם, לומד תורה כל היום, ואחד אדם הארץ, אבל הוא לבוש יפה, עם חליפה, יש לו דבר תורה מוכן, כזה שאנשים אוהבים לשמוע, בתנאי שלא יתבלבל, כי יש אחד שיתבלבל, שהכין דבר תורה ללוויה, ודבר תורה לחתונה. והוא יתבלבל בין הפתקים, ואף אחד לא שם לב. כי אף אחד לא מקשיב.
והוא אומר, התורה וריבונו של עולם ועם ישראל אף אחד לא שם לב. זה סיפור אמיתי. אף אחד לא מקשיב, אבל זה הרב. אז זה בית המקדש, והתמונות של הרבנים, זה לא דבר ייצוגי. אדם נכנס לבית המקדש עם חרדת קודש, הוא יוצא משם עם רוח הקודש. אבל אם נכנס ידיים בכיסים, אז היו בחורים צעירים בבית המקדש, שלא סבלו את זה, קנאים. איך כתוב? פרחי כהונה, הרגו. זה תלמידי ישיבת עטרת כהנים, זה פרחי כהונה. לא, לא, זה חוכמות, איזה אמרו אחד, מבזה בית המקדש, הרגו אותו. אז יש דיון, איך הרגו, איך התאומה, וזה לא. קודם הרגו, אחר כך נדון. הגונב את הכסבה. כסבה זה כלי בבית המקדש. אחד גנב וזה כלי, פרחי כהונה, הרגו אותו למקום. חבר'ה צעירים. כמו שאומרים על הישיבה שלנו, חבר'ה אלימים הולכים ברחוב, כל בוקר הורגים ארבעה ערבים, ככה טוענים. כן. אלא איך? אבל אנשים, אתה חושב שאכפת להם מה שאסור? איפה אתה גר? בישיבה. הוא בישיבה. אז בישיבה אומרים לא, זה לא. אבל עם ישראל זה לא ככה. זה נחמד שם, והוא נכנס, ומביא את הילד, מביא את הילדה, עושה שם בר מצווה וברית מילה, ובריתה, ועוד כל מיני דברים. לכן, אומר הרמב״ם, צריך מחסומים כבדים. זה הרבה במורה נבוכים. הרבה דברים צריכים מחסומים מאוד גבוהים. כן. זה קושיה. הוא אומר ספר החינוך, הוראת שעה של הנביאים. בא הנביא, חגי, אמר, לבנות. אתה מתווכח עם חגי הנביא? לכן הוא אמר לבנות, לבונים. הוראת שעה. לא היה מלכות, לא היה זה, לא היה זה. לכן אמרתי, בית ראשון, תנאים כאלה, בית שני, בית שלישי, משכן. אבל בית שלישי, הוא לא יחרב לעולם, יהיו לו כל התנאים המיטביים שיש. עד כאן. חלק רביעי, הר הבית של האחרונה. בכל המצוות, תפילין, אנחנו לא יודעים לפני זה אם האדם ראוי. נכון, נכון, נכון. כי זה חתונה. כל המצוות אתה עושה, כן? שלום ילד קטן, מר בר מצווה. קנו לך תפילין, יופי, לא זה, אבל אני גם רוצה להתחתן. לא. אבל זה סך הכל המצוות. זה לא. כדי להתחתן, צריך להיות מוכן להתחתן. לכן כתוב בין 18 לחופה. למה לא 13? אומרים, מה מפרשים בשולחן ערוך? אדם הוא לא מוכן בגיל 13. ורבקה אימנו. אתה עוד לא רבקה אימנו. בסדר. זה לא 18. אז היום התחתן בגיל 18. אבל היום השאלה, מאיזה גיל אתה בן 18? אדם הוא לא בגיל 18, בגיל 18 בימינו. כמובן לא להגזים, זה הבדיחה. המעריך ב-18 מפסיד קדושה. אתה לא צריך להעריך ב-18. אדם הוא לא מוכן. זה חקירה. האם יש מצווה להתחתן, או יש מצווה להיות נשוי? מבינים את החקיר. אז אם זה מצווה להתחתן, התחתתי. אבל אם זה מצווה להיות נשוי, ונשוי זה באהבה ואחווה ושלום ורעות, אז אדם הוא לא מוכן בגיל בר מצווה. אותו דבר, אם יש מצווה לבנות בית המקדש, או שזה יהיה בית קדושה. אז זה כבר חשבון אחר. אז לכן אתה רואה. זה לא כמו כל המצוות. טוב, עד כאן, ירצון, ייבנה במהרה בימינו.